אוקיי, שומעים אותך אלון. שלום לכולם, נחמד שהגעתם אלינו כאן היום לוובינר בנושא עסקים קטנים מקוונים. הוובינר הפעם, הכוונה שלו זה באמת לתת לכל אחד מאיתנו, ובייחוד לאלו בעלי עסקים קטנים ובינוניים קטנים, המלצות מעשיות, תכלס. איך אנחנו יוצאים עכשיו ממשבר הקורונה לפעילות מלאה מיידית, איזה כלים, איזה מתודולוגיות, שיטות עבודה, כל מה שנדרש מאיתנו כדי לעשות את זה בצורה הטובה ביותר. ובוא לא נשכח, טובי המומחים בעולם מדברים על הרגיל החדש. מה זה בעצם הרגיל החדש? תכלס, עולם היברידי, עולם שבו אנחנו גם נפגשים פיזית, אבל גם מתנהלים מקוון. והנה טובי המומחים מגיעים אלינו לכאן כדי להראות לנו כלים, ושיטות. אבל קודם כל, בוא נתחיל עם יורם מנכ"ל הלשכה, שיגיד לנו קצת, או יספר לנו קצת לגבי הלשכה, לפני שנתחיל תכלס יחד עם המוחים. יורם, אליך. תודה. טוב, תודה רבה אלון. נוכל לשתף את המצגת שלי. רואים את המצגת? או, הנה עכשיו אני מקווה שיראו אותה. טוב, רואים את המצגת? רואים בקטן, תגדיל אותה. יופי, נהדר. אז קודם כל בוא. שלום לכולם, תודה רבה על השתתפותכם, אני שמח שאתם פה איתנו, במפגש נוסף של הלשכה לטכנולוגיות המידע של מרכז החדשנות, פעם מפגש שעוסק בעולם, הייתי אומר, של הארגונים ה-SMB, ובכל נושא של שתשמעו באמת בהמשך על התהליך ועל הארגון המקוון וכל הטיפים וטריקים, אבל כמה מילים לפני כן, באמת קצת לספר לכם על הלשכה לטכנולוגיות המידע, מה זאת הלשכה הזאת ואיך אנחנו פועלים. אז ככה, בכמה שקפים, הלשכה לטכנולוגיות המידע היא בעצם הבית המקצועי של ההייטק הישראלי. אנחנו מאגדים בתוכנו את כל המקצוענים בתחום, אם זה אנשים בתחומי IT שונים, ארגונים, חברות IT, יועצים, סטארט-אפים, האקדמיה, תכף קצת נספר לכם ונרחיב איך אנחנו עושים את זה, ובעצם מטרת הלשכה היא לקדם את המקצוענות ואת המקצוענים בתחום ההייטק, להוות פלטפורמה לפעילות, למפגשים, לנטוורקינג, כאשר הלשכה היא עמותה ציבורית שלא למטרות רווח, מלכר, ואת כל מה שאנחנו עושים בסופו של דבר לטובת הקהילה המקצועית ולקדם אותה. אז באמת, איך אנחנו ככה עושים את זה? הלשכה מקיים קודם כל מרכזי מצוינות, מרכזי המצוינות ופורומים. מצד ימין, לכיוון השעון אתם יכולים לראות את מרכזי המצוינות, תכף נסביר מה זה, ובצד השני את המועדונים והפורומים שלנו, כאשר כל מרכז מצוינות כזה זה קהילה מקצועית, חיה, תוססת, עוסקת בתחום של, בתחומי המקצוע השונים, בקידום המקצוענות בתחום, כנסים, שולחנות עגולים, תקנים מקצועיים, הסמכות, סטנדרטים, זירות דיגיטליות שאנחנו משתפים ידע, נטוורקים, וכן הלאה. כל מרכז מצוינות כזה עומד מוביל של מרכז המצוינות, מומחה מהתחום, לסביבו יש אדוויזרי בורד של אנשים מהתעשייה, שבעצם מאפילים ביחד את כל הקהילה המקצועית. אתם יכולים לראות שהקהילות המקצועיות או מרכזי המצוינות שקיימים היום בלשכה בתחומים נרחבים, ואנחנו הולכים ומרחיבים את תחומי הידע, מרכז מצוינות בתחום ה-ALM, כל עולם הפיתוח, בתחום הדאטה אינוביישן, ביג דאטה, בתחום של תשתיות ומחשוב ענן, חדשנות, מרכז המצוינות הזה שאלון אסגל, דוקטור אלון אסגל מוביל את המרכז הזה, והפעילות הזאת, הוובינר הזה מתקיים במסגרת מרכז המצוינות הזה היום, בלוקצ'יין, יזמות וסטארט-אפים, מולטימדיה, ממש בימים אלה הקמנו מרכז מצוינות נוסף, חדש, שעדיין לא נמצא פה אפילו על השקף, נעדכן אותו כבר על המפגש הבא, מרכז מצוין שעוסק בתחום של טכנולוגיות חדשנות וטכנולוגיות למידה, ועוד ועוד שאנחנו ככה בעצם הולכים ומרחיבים את הפעילות. בצד שמאל אתם יכולים לראות את
המועדונים ואת הפורומים שלנו, אם זה של מנהלים הבכירים, מנמרים בכירים, מנכלים בכירים, אם זה פורום של המנמרים הממשלתיים, אם זה מועדון של מנהלי תשתיות IT, נשים בפורום של נשים בטכנולוגיה וכן הלאה. אם ככה אני מסתכל מעבר לזה על הפעילות של הלשכה, היא נעשית גם באופן רוחבי לא רק במרכזי המצוין, שזה אותם קהילות מקצועיות חיות ותוססות, אלא גם בדברים רוחביים אחרים שאתם יכולים לראות פה. אני לא אעבור על כולם, אבל אם זה בתחום של עידוד למצוינות וחדשנות, אם זה תחרויות שאנחנו עושים ופרויקטים מצטיינים וכן הלאה, הסמכות מקצועיות שיש לנו בתחום של ניתוח מערכות מידע, בתחום של מנמרים שאנחנו הולכים להרחיב את זה עכשיו לפעילויות נוספות, שיתוף פעולה מאוד מאוד חזק עם האקדמיה, למוס סטודנטים שנכנסים לתוך הקהילות המקצועיות שלנו, חיבורים שאנחנו עושים בנושא של תעסוקה וארגונים, ועוד ועוד ועוד, בסופו של דבר פלטפורמה שמשמשת את כל המקצוענים, את כל המקצוענים בתחומים השונים, בתחומי הטכנולוגיה ובתחומי ההייטק השונים. קצת ככה מבחינת 2019, מספרים שאתם יכולים לראות, מבחינת כמויות, אנחנו היום כבר עומדים מעל 15,000 חברים, ארגונים, מעל 60 ארגונים וחברות שכבר שותפים בתוך הלשכה. אתם יכולים לראות הרבה מאוד פעילויות שנעשו במסגרת מרכזי המצוינות שלנו בפורומים בשנה שעברה, וכנס אחד גדול שאנחנו עושים אחת לשנה, מה שנקרא ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע. הכנס הזה הוא כנס מאוד מאוד גדול, מקצועי, בשנה הקודמת זה נערך בדצמבר, אני מקווה מאוד שאנחנו נוכל גם השנה לעשות אותו, מתוכנן לנובמבר, אני מקווה שבנובמבר נוכל לעשות אותו, ואם לא נוכל לעשות אותו בצורה הרגילה, בעקבות הקורונה, אז אנחנו כמובן או שנדחה אותו טיפה, או שנעשה כנס היברידי, יש הרבה מחשבות בעניין, הולך להיות כנס מאוד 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 מעניין, תעקבו אחרי העניין הזה. מבחינת תוכנית הפעילות של 2020, אתם יכולים לראות את התוכנית הפעילות המתוכננת, שחלקה כבר בוצעה, חלקה בעקבות משבר הקורונה, אנחנו עברנו לוובינרים, כפי שאתם רואים פה, אז יש לא מעט וובינרים במסגרת מרכזי המצוינות, מקצועיים כאלה ואחרים, שאנחנו עושים, וכמובן ברגע שנוכל לחזור, אז גם נחזור לאותם מפגשים פיזיים, וכמו שציינתי גם לוועידת ישראל לטכנולוגיות המידע. איך מצטרפים לפעילות של הלשכה, וליהנות מכל ההטבות ומכל הפעילויות, בין אם זה להיות פסיביים, כמו שאתם כרגע משתתפים בוובינר ושומעים, או כמו אחרים שמתנדבים והופכים להיות אקטיביים בתוך מרכזי המצוינות, מובילים נושאים כאלה ואחרים, יכולים להרצות בפורומים השונים וכן הלאה. אז בעצם ישנם שני מסלולים, מסלול אחד זה מסלול של חברות אישית, כל מי שמעוניין, כל מי שרוצה להיות שותף ולקבל את הדיבורים באופן שוטף ולהיות פעיל, יכול להצטרף בתוך האתר שלנו, בהצטרפות של 190 שקל לשנה, והוא חבר לשכה ובעצם מקבל ושותף לכל הפעילות. האפשרות השנייה זה להצטרף באמצעות חברות ארגונית, שאפשר כבר לראות, יש פה, כמו שאמרתי, מעל 60 ארגונים, כל הארגונים לשכה, כארגון עצמו, כל העובדים הם חברי לשכה, הארגון עצמו נהנה מחברויות במועדונים שלנו ובפורומים, וכמובן פעילויות שהן ללא עלות, שכל מי שנכנס דרך החברות האישית או ארגונית, זכאי ונהנה מהם. זהו, אז זה ככה ממש על קצה המזלג, על הלשכה, אתם מוזמנים להצטרף וליהנות מכל הפעילויות, ואני מחזיר לאלון אליך בחזרה, בהמשך הוובינר, בהצלחה אלון. אני מאוד מאוד מודה לך, יורם, ובאופן כללי, מאוד חשוב לי ככה שאנחנו כבר נתחיל, נתקדם פנימה לתוך הוובינר שלנו. לפני כן אני רוצה רק נקודה אחת. חשוב מאוד להדגיש שנקודת ההיברידיות היא נקודה מאוד מאוד חשובה. נקודת ההיברידיות אומרת שכל עסק בעצם שנכנס פנימה לתוך המרחב החדש, צריך לדעת לתפקד גם בעולם הרגיל, הפיזי, וצריך לדעת לתפקד גם בעולם המקוון. אבל איך משלבים את זה? איך עושים את זה גם וגם? האם זה רק טכנולוגיה? אנחנו כבר הבנו הרבה זמן קודם שלא מדובר רק על טכנולוגיה, מדובר כאן על תפיסות.
התפיסה הראשונה או הקונספט הראשון, אני רוצה לשמוע את דוקטור עדנה פשר, מייסדת ומנהלת קבוצת עדנה פשר, ושות, מומחית בהתחדשות ארגונית, מייסדת עיתון סטטוס, יושב ראש העמותה לערים חכמות בישראל. עדנה תדבר איתנו על כלים לאיתור הזדמנויות צמיחה. עדנה, בעצם אלייך, שלך הבמה. תודה רבה לאלון, תודה רבה לכל החברים, תודה רבה למשתתפים. אני שמחה מאוד לדבר על נושא שקרוב לליבי כבר שנים רבות, שזה הנושא שלא משנה מתי ואיך, כדאי תמיד להתייחס לנושא ההזדמנויות בחיים. אני בחורה אופטימית, לא לחצי הריק של הקוס, תמיד לחצי המלא, וגם במשבר הקורונה יש הרבה הזדמנויות, ומאז שהוא פרץ, אנחנו עסוקים רק בשאלה הזאת, גם לגבי עצמנו, וגם לגבי הלקוחות שלנו. השקף הבא בבקשה. אז קודם כל, מי אני? תשאירי בבקשה את המי אני. מעבר למה שאמר אלון, רציתי לתת משהו שקושר אותנו לנושא שלי, כי אתם יודעים, רק על עצמי לספר ידעתי, אז אני מאוד גאה לעסוק בנושא של ייעוץ למנהלים. אני חושבת שניהול זה מקצוע, זה אומנות, זה אתגר אדיר, ולא משנה אם אתה מנהל את עצמך, או אתה מנהל עסק קטן, או אתה מנהל מחלקה בעסק גדול, או אפילו עסק גדול. ויש לי הרבה כבוד לאנשים שעוסקים בזה. אני יסדתי את הפירמה שלנו לפני 42 שנה, אני בין החלוצים בארץ. אני גאה בזה שהעסק שלי חי וקיים ובועט גם היום, וזה רק בזכות העובדה שאני כל הזמן מחפשת הזדמנויות לצמיחה. אני שמרתי עליו קטן, כי לא רציתי להפוך להיות שותפה בעסק גדול, כמו חברות הייעוץ הניהול הגדולות שהגיעו ארצה, העדפתי להישאר בוטיק אסטרטגי, אבל זיהיתי את ההזדמנויות שבגלובליזציה, והפכתי את העסק הקטן שלי כבר הרבה הרבה שנים לגלובלי. למשל, כשמדינת ישראל הצטרפה לתוכנית המו"פ של האיחוד האירופי, אני הייתי מהראשונים שהבינה שיש שם הרבה הזדמנויות, והצטרפתי לזה. וכמובן, מה שאפשר לי את זה, זה הטכנולוגיה הדיגיטלית. אני רוצה להיות גאה שאת הכנס הראשון, הווירטואלי, אני עשיתי בשתף עם חברה אמריקאית, וקראתי לו Knowledge in Action Online 1999. כבר עד לפני 21 שנה ארגנו את הכנס הווירטואלי הראשון, ואנשים שילמו $150 כדי להשתתף בכינוס הזה שנמשך במשך 3 שבועות. לא יאומן, עכשיו מצפים שאת הכל נעשה בצורה חינמית, אבל אני עוד אופטימית שנוכל לעשות דברים גם בתשלום בהמשך. השקף הבא, בבקשה. כן, כי בעולם גלובלי ודיגיטלי הגודל לא קובע, small is beautiful, ובאמת הבוטיק האסטרטגי שלנו הקטן יכול להצליח ולהישאר רלוונטי ולהמשיך לצמוח ולעבור את משבר התפוצצות הבועה ומשבר הסאב פריים, ועכשיו hopefully גם את משבר הקורונה. והסיבה היא מאוד פשוטה, כולם היום מצפים שנעשה את הכל גם better, גם faster, גם cheaper. ממבט ראשון זה נראה כמו גבולות הפיזיקה, אבל זה אפשר אם אתה באמת קטן,
וזריז ואג'ייל, מה שכולנו קוראים היום, זמיש, זריז וגמיש, ולכן העסק הקטן, וכל אלה מכן שיש להם מצב רוח לא טוב בגלל שהם איבדו את הלקוחות ואיבדו את ההכנסות ושואלים את עצמם מה יהיה, אני אומרת לכם, אפשר למצוא הזדמנויות, אני מיד אראה איך עושים את זה, ואפשר בהחלט, כי העולם מצפה למה שהעסקים הקטנים יודעים לתת, הם יודעים להיות גם טובים יותר, טובים יותר כי הם יודעים לשמור על קשר חם יותר עם הלקוחות שלהם, מאשר הארגונים הגדולים והבירוקרטיים, הם זריזים יותר זה ברור, והם גם זולים יותר, ועוד שכל העסקים הגדולים היום מתלהבים מזה שהם מאפשרים לעובדים שלהם לעבוד מן הבית, אני לעובדים שלי אפשרתי לעבוד מהבית כבר לפני יותר מ-20 שנה, הבנתי שאנחנו חיים בכלכלת אמון, ואם אני לא מאמינה לאנשים שעובדים אצלי, אז כדאי שאני אפרק מהם. אם הם עובדים אצלי, אני נותנת אמון שידווחו מה הם עשו, כמה הם עשו, ואני לא צריכה לצורך זה לגרור אותם ולהביא אותם אליי למשרד. בקיצור, העסק הקטן יש לו יתרון אדיר. הוא גם בטר, הוא גם פסטר, הוא גם צ'יפר מכל הגדולים. זו ההזדמנות הגדולה הראשונה. נמשיך. השקף הבא. בבקשה. אז אמרנו קטן, קטן אבל לא לבד. והלא לבד מתאפשר בזכות הטכנולוגיה הדיגיטלית. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם כמה הבוטיק הקטן שלי נמצא בקשר באמת עם כל העולם ואיתו. אנחנו עכשיו למשל שותפים בפרויקט ענק הכי גדול בעולם בתחום הערים החכמות, שזה תחום שמאוד קרוב לליבי, כי שם קורית החדשנות, היא קורית בעיר, היא לא קורית ברמת המדינה, ואני חייבת לומר לכם שבקונסורציום, במאגד של 14 שותפים, אנחנו חלק מהם, יחד עם אוניברסיטאות גדולות ומכוני מחקר, גם מסיד וגם מאירופה, והכל מתאפשר גם בעיצומה של הצרה הגדולה הזאת של הקורונה. היינו אמורים להיות פיזית אגב בווהאן במאי, לא נהיה בווהאן במאי עכשיו, אבל אנחנו עושים פעילות עם החברים שלנו בווהאן, לא יאומן מה הטכנולוגיה הדיגיטלית הזאת מאפשרת. באמת באמת כדאי להיות מקוון ומהר. אני מקוונת כבר יותר מ-20 שנה עם העסק הקטן שלי. תודה, השקף הבא. אז עכשיו איך עושים את זה? איך אני עשיתי את זה? איך אני מציעה לכם לעשות את זה? קודם כל צריך להביא גאולה לעולם. ההשראה היא של גרי המל, שנחשב לגורו העולמי בתחום של ניהול חדשנות, והנה כמה נקודות שאפשר לאמץ וליישם אותן ובאמת להצליח. אז איפה מחפשים את ההזדמנויות גם היום? כמובן שקודם כל צריך להשתחרר מהשמרנות. יש לי חברים בסגל האקדמי, אנחנו גם מלמדים באוניברסיטה, שבוכים על זה שהם צריכים לעבוד בזום, אנחנו חוגגים במקום לבזבז זמן בפקקים, אנחנו כמובן מלמדים בזום בשמחה ובססון, והכי מצחיק שהסטודנטים שמחים יחד איתנו. אני עכשיו רק מגיעה משיעור של קורס שלנו בזום, ובדקתי את זה שוב עם הסטודנטים כדי שאני אדע שאני מספרת לכם את הדבר הכי נכון. הם מאוד אוהבים את זה. אז בקיצור, צריך להשתחרר ממה שעשינו במשך שנים, צריך להשתחרר ממה שכל המתחרים שלנו עושים, צריך לנסות דברים חדשים. שם נמצאות ההזדמנויות. הדבר השני, איפה לחפש הזדמנויות, זה איפה הבעיות של הלקוחות שלנו. אז כמובן, ברגע שהקורונה פרצה, התחלנו לשאול את עצמנו בצוות, איפה ההזדמנויות? איפה שללקוחות שלנו כואב? מה כואב להם היום?
ואני הגעתי למסקנה, וגם כתבתי על זה מאמרים, תוכלו לקרוא בכתב העת שלנו בסטטוס, שני דברים מטרידים את הלקוחות שלנו. אחד, איפה ההזדמנויות? אז אנחנו מלמדים אותם, מה שעכשיו אנחנו מלמדים אתכם, איפה לחפש את ההזדמנויות? הזדמנויות לצמוח, לפרוח, להתחדש ולסגזג. והדבר השני, כולם שואלים מה יהיה. וברור שאף אחד לא יודע מה יהיה. הרופאים לא יודעים מה יהיה, וראש הממשלה לא יודע מה יהיה. אף אחד לא יודע מה יהיה. וצריך להפסיק לשאול מה יהיה, כי בסביבה מורכבת וסוערת, צריך לחבק את חוסר הוודאות. צריך לחבק... עלתה כאן שאלה מאוד מעניינת, שאני רוצה רק לענות עליה בקצרה, כדי שנוכל להמשיך הלאה, כיוון שהיום אנחנו ממש אחד אחרי השני. והשאלה הזאת בעצם אומרת, שיש אי ודאות, והלקוחות עצמם מבולבלים. האם אני כבעל העסק הקטן, האם אני צריך להנחות אותם בכלל לאיזה כיוון ללכת? או שאני צריך לשמוע רק מה שהם אומרים וללכת להזדמנות החדשה? איך אני דוחף את עצמי כבעל עסק לכיוון הלקוחות? קודם כל אני שמחה שעברת מהשקף לדיאלוג, זה כיף, אין שום בעיה. מי שירצה לדעת מה יש בשקף בהמשכו, מוזמן ליצור איתי קשר בהמשך. אני רוצה לומר שהתשובה לשאלה מה לעשות כשאתה לא יודע מה יהיה, זה פשוט לעשות. כמות הוובינרים שאני משתתפת בהם היא פשוט לא תאומן. אני עושה. אני הצעתי לך להשתתף. אחרי שהצעתי לך להשתתף, אמרת, וואו, איזה כיף, תבואי. אבל לא אתה זכרת אותי. אני ראיתי שאתה עושה משהו חדש, אמרתי, וואי, הזדמנות, אלון חבר טוב, הצעתי לך להשתתף בסמינר הזה שנראה לי מאוד רלוונטי. אני חושבת שהסיסמה שנייק הלכה אליה, just do it, היכולת לעשות rapid prototyping, היכולת לעשות. הרבה מאוד אנשים פנו אליי, שאלו אותי, רגע, אז מה אני עושה כרגע? אני תקוע. ומה שאת אומרת מאוד מאוד מעניין. תפתח את העיניים, תלך למקומות אפילו שלא חשבת שזה מתאים לך. וובינרים, נושאים, שורים לאומנות אפילו, או בכלל לא משנה. פתאום תבוא ההזדמנות. כן, אבל תבוא ההזדמנות רק אם אתה תחשב שזיהית אותה. אפילו לא תהיה בטוח שזיהית אותה, ותגיד אני קופץ למים. כי אני אוהב את חוסר הוודאות, אני אוהב את המורכבות, אני רוצה חיים כהרפתקה. זה כיף. מה זה הדבר הזה שכולם רק רוצים יציבות? זה משעמם. אז החיים כהרפתקה זה לעשות, כל הזמן לעשות. ואני יכולה לומר לכם שאנחנו עושים מבוקר עד ערב בתוך הקורונה הזאת, לא מפסיקים לעשות כל הזמן. לא בטוח שמכל מה שאנחנו עושים, עם כל ההזדמנויות, הכל יתממש, אבל זו טבעה של חדשנות. לא הכל... אני מודה לך, אנחנו פשוט היום נמצאים בוובינר של אחד אחרי השני, 7 על 7, ואנחנו מכאן ממש רצים לבא בתור, יניב, דוקטור יניב לוויתן, ואני מאוד מודה לך, זה היה, גם אני נתרמתי עכשיו משהו מאוד חשוב. דוקטור יניב לוויתן, מומחה לשיווק דיגיטלי. מחברו של הספר לחץ כאן, עוסק בשיווק דיגיטלי. הוא ידבר איתנו קצת על אסטרטגיה דיגיטלית לעסקים קטנים. מאחר ושמעתי אותו כבר לא פעם אחת ולא פעמיים, אני חייב לציין שחבר'ה, תשימו לב לכל מילה של יניב, ממש כל דבר שהוא אומר שווה זהב. אז יניב, אנחנו אליך. חברים, אתם שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים, כן. יופי. אז תשמעו, אני מאוד שמח להיות כאן, אני אהיה קצר וממוקד, כי אני רוצה לתת לכם כמה שיותר טיפים, לא רואים אותי, לא צריך לראות אותי, אני כאן כדי להציג לכם את עיקרי הדברים במצגת, לא צריך הסחות דעת של מצלמות. דבר ראשון, אני רוצה לומר לכם שצריך קצת להיזהר בקפיצה למים, וכשאנחנו בסיפור הזה, אנחנו כעסקים קטנים שחושבים לאן אנחנו צריכים ללכת, המשוואה צריכה להיות כזו, תזכרו מה הבידול שלכם, אם אתה נפח ופתאום תחליט שאתה חלילן, אתה תהיה במקום מאוד בעייתי. תשמרו על הבידול שלכם.
מה שאתם צריכים לעשות היום זה הבדול שלכם, מה שאתם עושים ומה שאתם עושים הכי טוב, פלוס הזדמנויות במקום הדיגיטלי. מה זה אסטרטגיה דיגיטלית? כשאנחנו חושבים על אסטרטגיה, מה זה אסטרטגיה? אסטרטגיה זה לקבל החלטות נכונות לגבי המרכיבים של העסק שלנו, וזה לקבל את ההחלטות בצורה טובה יותר מאשר המתחרים שלנו. אסטרטגיה זו מילה מאוד גדולה, מדובר כמובן על פעילות לטווח הארוך, אבל נוכח הקורונה אנחנו צריכים לחשוב מחדש על האסטרטגיה שלנו, על העסק שלנו, ויותר מכל דבר אחר, איך הדיגיטל עוזר לנו, כי מה שמאוד מובהק באירוע של הקורונה, עסקים שהם דיגיטל אוריינטד, שיש להם נגיעה דיגיטלית, הם משגשגים, עסקים שאין להם נגיעה לדיגיטל נמצאים במקום מאוד בעייתי. אז בוא ניגש רגע לדברים, תוכלו בבקשה להעביר לי לשקף הבא. אז אני אנצל את הזמן עד שהשקף עובר, אני מציג את עצמי, דוקטור יניב לוויתן, אני חוקר ויועץ, אני מרצה לחברות, אני יועץ לחברות, מרצה בטכניון, מלמד את העולם של השיווק הדיגיטלי. יש לנו פה איזשהו מודל, אני אשמח להעביר לכם את המצגת הזו אחר כך למי שירצה, יש לנו כאן מודל של אסטרטגיה דיגיטלית לעסקים. עכשיו, אני רוצה שאתם, ההמלצה שלי לכם כעסקים קטנים, אנחנו כעסקים, כל אגורה שאנחנו משקיעים בשיווק היא משמעותית. על אחת כמה וכמה בעידן הזה של הקורונה, שבו אנחנו צריכים לחשוב טוב טוב על השיווק שלנו. אני, מה שאני עושה כרגע, מה שאני ממליץ ללקוחות שלי ומה שאני ממליץ לכם, קחו את הטבלה הזו, קחו את כל הפעילות הדיגיטלית שלכם, ובאופן תיאורטי תעצרו את הכל. תעבירו את כל הפעילות הדיגיטלית לעמודה של הנגד. עכשיו בואו ותתחילו לשכנע את עצמכם למה אתם משתמשים בכלי הזה, כשמה שעומד אל מול עיניכם, איך באמצעות הכלים הדיגיטליים אתם נותנים ערך ללקוחות. אנחנו לא צריכים להיות כרגע מוכווני מחירות, אנחנו צריכים להיות מוכוונים כרגע לעזור ללקוחות שלנו, להבין את המצוקה של הלקוחות, וכך אחד הנושאים שהם הכי בוערים בסיפור הזה של עסקים קטנים וקורונה, זה הנושא של התגברות חשיבות הברנד שלי, המותג שלי, אני כמותג. אז בואו נתחיל מההתחלה. קחו את הפעילות הדיגיטלית שלכם, בואו נדבר על האתר. האם האתר שלכם הוא up to date? האם האתר שלכם הוא מותאם למובייל? ויותר מכל דבר אחר, בעידן הזה שלנו, איפה שאנחנו נמצאים היום בדיגיטל, האתרים נחשבים טובים או לא טובים על בסיס ה-UX, User Experience. זאת אומרת, אם האתר שלכם מאפשר ליצור איתכם קשר בצורה מהירה, אתרים שאני לא סובל זה אתרים שאין בהם מספר טלפון, אתרים שכדי ליצור קשר צריך למלא אינסוף טפסים, האתרים שלכם צריכים להיות מאוד מניעים לפעולה, מאוד ברורים, כמו שעכשיו לא חשוב לי שאתם תראו אותי במצלמה, זה לא מעניין? כשמישהו נכנס לאתר שלכם, אל תבלבלו לו את המוח עם ברוכים הבאים או whatever, כמה שיותר מהר תסבירו לו איך אתם תורמים לו, איך אתם פותרים את המצוקה שלו. אז אם האתר שלכם עובר את השלבים האלו, אם החוויית משתמש טובה, ואם הוא באמת פותר בצורה טובה את המצוקה של הלקוח, תעביר אותו הלאה לעמודה של הבעד, ממשיכים הלאה, דפי נחיתה. אנחנו מיד נדבר על הרלוונטיות של קמפיינים ממומנים בעידן של הקורונה. אני חושב שעסקים קטנים צריכים לחשוב טוב טוב על כל אגורה שהם מוציאים בעידן הזה, ושנייה הייתי חושב על קידום אורגני ודפי נחיתה, הייתי שם אותם בצד כרגע. דפי נחיתה, קידום אורגני. התחום הזה של הקידום האורגני הוא כל כך חשוב, אני לא יודע איפה להתחיל ולהסביר לכם, כי זו הווריאציה של דפי זהב. לפני 20 שנה, היה מאוד חשוב שיקראו לך א' א' מוסכים, כדי להיות ראשון בדפי זהב. היום, אם אין לך קידום אורגני טוב, אף אחד לא ימצא אותך. אני מקווה שאתם לא מחפשים בגוגל את השם של העסק שלכם, אף אחד לא מחפש את השם של העסק. אם אתה יועץ משכנתאות, אף אחד לא מחפש בגוגל דוד משכנתאות, לא מכירים אותך. אם אתה יועץ משכנתאות, חשוב מאוד שבמסגרת הלוחמה האלקטרונית שלך, גוגל, ובמסגרת הקידום האורגני, אתה תשלוט במילות מפתח כמו יועץ משכנתאות, אבל אתה לא רוצה יועץ משכנתאות גנרי, זה לא עוזר לך. חשוב מאוד שאתה תשתלט על מילות זנב ארוך, זאת אומרת יועץ משכנתאות הרצליה או ירושלים או whatever. אז מבחינת התיעדוף שלנו, אנחנו צריכים גם לעשות תיעדוף לנכסים הדיגיטליים שלנו, אני חושב שהקידום האורגני צריך לקבל תיעדוף מאוד גבוה. קידום ממומן,
היתרון הגדול של קידום ממומן, אם זה בגוגל ואם זה בפייסבוק, אנחנו נקבל תוצאה כאן ועכשיו. החיסרון של קידום ממומן, זה יכול לעלות הרבה כסף. אז אנחנו צריכים לתעדף את זה בהתאם ל-ROI, בהתאם למה זה נותן לנו. אם המוצר שאנחנו מוכרים הוא באמת שווה את זה והוא מוצר יקר, כדאי בהחלט לשקול את זה לחיוב. כמובן שעדיף להשקיע בקידום האורגניק, הוא הרבה יותר ישרת אותנו ללונגרן. פייסבוק, אני לא יודע מאיפה להתחיל ולהסביר לכם את החשיבות של פייסבוק. אתם שומעים אותי עדיין? טוב, אני מניח שכן, אין לי פה שום אינדיקציה. אני לא יודע מאיפה להתחיל ולהסביר לכם כמה פייסבוק חשובה. עד לאירוע של הקורונה, אנחנו קצת זלזלנו בפייסבוק אחרי קמפיין טראמפ, פייק ניוז, אבל פייסבוק היום מתברר כערוץ כל כך חשוב, כל כך משמעותי, גם על הבריאות הנפשית שלנו, היכולת שלנו לשמר קשר וכערוץ שיווק עסקי, אני לא יודע מאיפה להתחיל ולהסביר לכם כמה שהוא חשוב, כמה הוא משמעותי וכמה אפשר לעשות בו פעילות אורגנית פנטסטית. אם אני צריך לתת לכם המלצה אחת לפייסבוק, תחשבו עליו כמו על מועדון לקוחות. תחשבו על הפייסבוק שלכם כעל מקום שבו הפנטזיה שלכם בעמוד פייסבוק הוא אמור להיות מפגש, סביעות רצון, של לקוחות מבסוטים שלכם, ודרך פייסבוק אתם יכולים לעשות את זה. יוטיוב, כשאנחנו חושבים על יוטיוב, תחשבו עליו מהמקום של כלי לקידום אורגני. תיצרו תכנים ביוטיוב לצורך כך שהם ישמשו אתכם בגוגל. תחשבו על המטה דאטה, על המילים שאתם משתמשים כדי ליצור את התכנים ביוטיוב. ניוזלטר, כל הערוצים שדיברנו עליהם עד עכשיו הם ערוצים פסיביים. אני צריך לחכות שהלקוח הפוטנציאלי יפגוש אותי באמצעות ניוזלטר, אני פונה ללקוח במקום ובזמן שמתאימים לי. אז חשוב מאוד כל הזמן שנגדיל את רשימת התפוצה שלנו, לתקשר בצורה נכונה עם רשימת התפוצה, והדבר הכי חשוב שנמצא כאן, גוגל אנליטיקס. אני יודע מניסיון שהרבה מאוד עסקים הכי גדולים וגם קטנים, לא כל כך משקיעים בנושא של אנליטיקס. הדבר הכי חשוב, היתרון הכי גדול בעולם הדיגיטלי, זה היכולת שלנו למדוד את הפעילות שלנו, ולא סתם למדוד, אנחנו רוצים למדוד לצורך אופטימיזציה. אני יכול לדעת כל אגורה שהשקעתי בעולם הדיגיטלי, מה היא החזירה לי, ולשכלל את הפעילות העסקית שלי בהתאם. אפשר בבקשה להעביר שקף נוסף? אז בסופו של דבר, כל אחד מאיתנו, קחו את הטבלה הזו, תעשו לעצמכם את התיעדוף, במה אתם משקיעים כרגע, מה אתם משאירים לשלב הבא, אני רוצה לומר לכם שכשאנחנו חושבים אסטרטגית, אנחנו צריכים להיות ערוכים בלחיצת כפתור לחזור בחזרה לשוק, ויש הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד ענפים שהם כבר לוהטים כרגע. אז תחשבו איך אתם עושים את זה, במה אתם משקיעים יותר, במה אתם משקיעים פחות, איפה אתם בעיקר נותנים יותר ערך ללקוחות, איפה אתם פוגשים אותם במקום ובזמן שאתם פותרים את המצוקה שלהם. אפשר להעביר שקף נוסף? אמיתי? כן, כן. טוב. אנחנו שומעים? אין עוד שקף, הכתובת שלך, אתה יכול להגיד אותה בעל פה, זה יהיה בסדר. אז כל מי שירצה לקבל את הסיכום של הדברים, מי שירצה לקבל את המצגת, תפנו אליי, אתם יכולים להיכנס דרך האתר. אם יש שאלה או משהו ש... לפני שאתה הולך, יש שאלה אחת שעלתה, מכל הסיפור הזה הוא סיפור, שואלים אנשים, זה די כבד, לא פשוט לבצע את זה לבד. איפה לומדים את זה, ומי יכול לעזור בכיוון הזה? אז תראה, מהניסיון שלי, יש שתי אופציות. או שאתה באמת משקיע ולומד את זה, יש כמה בתי ספר לא רעים בישראל שמלמדים את הנושאים האלו, אבל קחו בחשבון שזה תחום שהוא דורש כל הזמן עדכון, אז גם אם אתם תלמדו אותו, אתם צריכים להשקיע בו המון, ולכן תשקלו למצוא אנשי מקצוע טובים, ואנשי מקצוע טובים זה כאלה שתוכלו לקבל עליהם המלצות מלקוחות מבסוטים, כמובן שהמחירים שלהם הוגנים, וסביב הקורונה אפשר למצוא כאלו במחירים הוגנים, יש לכם שתי אופציות, או שאתם לומדים את זה, אפשר ללמוד את זה לבד, אפשר ללמוד את זה בכל מיני מסגרות, או שאתם מוצאים קבלני משנה שעושים את זה עבורכם, וכאן מאוד חשוב לדעת איך לפקח עליהם ומה לדרוש מהם. אני מאוד מודה לך, וכמובן אנחנו עוד נתראה, עוד נדבר, עוד ניפגש כאן בוובינרים נוספים, וממך אנחנו עוברים בעצם ליובל, יובל סגב, ראש מרכז מתודולוגיה ובדיקות חוסן, אגף תשתיות עמידות.
יובל ידבר איתנו על איומי סייבר, הגנה בעת הנוכחית, כלים ושיטות, וכמובן לכל עסק קטן, האמת היא גם בינוני, איומי סייבר הם האלמנטים, אחד האלמנטים המרכזיים ביותר שיש. יובל, שלך. אחר הצהריים טובים, תודה רבה אלון. אז באמת בדקות הקרובות, מה שאני אנסה לעשות במסגרת כ-10 דקות, לספר לכם טיפה, אנחנו נתחיל מהבסיס של הבסיס, מה זה עסק מקוון, איפה זה פוגש את הבתי הסייבר, למה שבכלל מישהו ירצה לתקוף עסק קטן, סייבר נשמע כמו משהו ממש ממש גדול, אני יודע, ואנשים לפעמים, בטח אם זה עסק קטן, אומרים לעצמם, כמה עולה לפתור את בעיית הסייבר, איך אני מגש, זה נשמע לי אינסופי ומורכב. יובל, סליחה שאני מתפרץ, אבל יש איזושהי בעיה עם המצלמה שלך, או, עכשיו רואים אותך, תודה. אוקיי, אז באמת נושא הסייבר הוא נושא שמאתגר, מורכב, לא פשוט להרבה אנשים, גם ארגונים גדולים, ובטח שואל את עצמו העסק הקטן, למה שיחפשו אותי, ואם יחפשו אותי, האם אני בכלל יכול לעשות משהו בנדון. אז בדקות הקרובות אני אנסה לרוץ, להסביר טיפה מה זה סייבר, למה שיתקפו אתכם, איך יכולים לעשות את זה, מהן השיטות הנפוצות, מה אתם יכולים לעשות בנדון, וכיצד מערך הסייבר מסייע לכם לעשות את זה. אז כמה מילים על עסק מקוון, על טכנולוגיות, מחשבים וכו'. היסטורית, עסקים קמו, בוודאי כשקמו, קמו כעסק קטן, ואז הבינו שצריכים לשלוח מייל, וצריכים אתר, וצריכים מדפסת, ומקרן, ועוד ציוד מחשוב, והנה יש לנו ארגון שיש בו טכנולוגיות מידע, טכנולוגיות תקשוב, כאלו ואחרות. אבל המציאות של היום היא טיפה שונה. היא טיפה שונה כי יש לנו בעצם נכסים דיגיטליים שאינם מתוחזקים בארגון שלנו, ואיש המחשוב שלנו לא ממש מטפל בלינקדין, טוויטר או אסטים אחרים שיש לנו בעצם, שמחזיקים מידע ערכי שלנו בעצם. ויש לנו אתר אינטרנט שלא בהכרח מוכסן אצלנו, ואפליקציה אולי באפסטור, כן? אצל אפל, אצל גוגל, ועוד המון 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 ציוד מחשוב, מערכות, אפליקציות, מידע שהוא מסתובב מסביב. ואיך מנגזים את כל זה? אז רגע לפני שנדבר על זה, אני רוצה לקחת אנלוגיה למודל של פירמידת הצרכים של מאסלו. הפירמידה של מאסלו, שאני מעריך שהרבה מכם מכירים, בסוף מניחה שיש איזושהי היררכיה של צרכים של בן אדם, ואדם שאין לו בית לא יחשוב כרגע למקום עבודה, ואדם שיש לו מקום עבודה עוד לא חושב על הגשמה עצמית, וכל דבר תלוי ונשאל בעצם על הדברים שמתחתיו. אז אותה הנחה נכונה גם בעולם הסייבר, סביר להניח. כלומר, עסק שאין לו כרגע תהליך עסקי, אין שום זכות קיום לאפליקציה, לשרתים, לחומרה, לתוכנה, כל תכליתה של הטכנולוגיה היא לשרת בעצם תהליך עסקי כזה או אחר. ברגע שישנה טכנולוגיה, אחד הנדבכים שלה הוא בעצם הגנת הסייבר שלה. כלומר, הפירמידה היא מובנת לנו, וברור שעסק קודם כל, לפני שהוא משקיע בסייבר, שואל את עצמו למה אני צריך להשקיע, מה יצא לי מזה, איפה זה חשוב, וההבנה של זה וניתוח התהליך בעיניים שלכם, ורגע לפני שרצים לכל מיני מושגים שלפעמים נראים לכם זרים, כמו אנטיווירוס ופיירול ועדכוני תוכנה ועוד המון המון דילמות, צריכים לזכור שהבסיס של כל הדברים זה כי יש לכם תהליכים שנתמכים בטכנולוגיה, שנדרש עבורה ליישם הגנות סייבר, יש גם הגנות שאינן על הציר הטכנולוגי, אבל זה הבסיס העיקרי. למה שירצו לתקוף אתכם? אוקיי, אז יש לנו אתר, יש לי אפליקציה, זה בסדר, מי יחפש את העסק הקטן? יכול להיות שיש לכם אולי משרד עורכי דין, אולי איזשהו מכון כושר, אתם מעצבים גרפים, או כל בעלי משלח יד כזה או אחר, מפעל קטן, לא משנה איזה עסק, עדיין יש מוטיבציה לגופים שונים לעשות לכם אירוע, לתקוף אתכם, להוציא מכם מידע. אני אפתח סוגריים, אני אומר שלא כל האירועים קורים אגב כתוצאה מהאקר או ממישהו שיש לו אינטרס לתקוף, לא מעט אירועים קורים כתוצאה מטעות, ממיס קונפיגורציה מה שנקרא, איזה שהן הגדרות שלא הגדרו כמו שצריך, לדוגמה מידע שהעליתם לענן, לתיקייה של שיתוף קבצים, ואף אחד לא בודק מי נחשף לזה, איך נחשף לזה, אין על זה סיסמה, אין על זה הרשאות, מידע שהעליתם ושכחתם אותו, ועוד המון המון פעמים, שיש אירועים שמקורם בכלל בדברים שאינם האקר, לפטופ שלכם שהיה בו קבצים שלכם ומחרתם אותו באתר יד 2, הבאתם אותו לשכן ויש בו מידע של העסק שלכם, הלך לאיבוד, נגנב וכו'. ועדיין לצד אירועים שקורים בעצם בשוגג, או אירועים שקורים מצד מה שנקרא איום הפנימי, עובד שיש לו אינטרס כי נניח אתם משרד עורכי דין והוא רוצה אותו הסטאז'ר לפתוח בהם שם פרקטיקה וכו', עדיין יש אירועים שקורים מאינטרסים שונים. דוגמאות לכך,
זה יכול להיות כי בעצם יש לך מידע של לקוחות, אז במקום לתקוף את בית החולים או את הבנק, יתקפו אתכם כנותן שירותים שלו, ודרככם כרופא עצמאי שיש לו בלפטופ תוצאות רפואיות, יכול להיות שננסו לחדור לרשת או להוציא מידע רגיש כזה או אחר. אירוע אחר זה כי ירצו בעצם לסחוט אתכם להוציא מכם כסף, ומניעים נוספים. בשורה התחתונה אנחנו רואים שעשרות רבות של עשרות אחוזים מהארגונים, ה-SMB, עדיין נתקפים. איך עושים את זה? אז יש המון המון שיטות, אני נוגע פה בעיקריות. הליבה פה זה CIA, בשבילו לסבך אתכם, מדובר בעצם על שלושה רכיבים שהם מנסים להגן עליהם. בסוף יש לנו מידע שיש לו סודיות, אמינות וזמינות. זמינות המידע זה אומר שבסוף אם יש לכם אתר, אתם תרצו שהוא יהיה זמין כל הזמן. אם עכשיו בתקופת הקורונה בפרט, עסקים מתבססים לא מעט על זה שבעצם מקבלים הזמנות דרך האתר, סביר להניח שתרצו לראות שיש הגנות, שאף אחד לא יכול להפיל את האתר כך שהוא לא יהיה זמין. קל למדוד את ההשפעה על זה הכלכלית של דבר כזה עליכם, ולראות כמה כסף עולה לכם יום אחד שהאתר למטה, שעה, חודש וכו'. נושא הסודיות של המידע, מדבר על זה שיש לכם קבצים, נתונים, מידע של לקוחות, פרטי עסקאות וכו', יכול להיות שרצו לגנוב את זה, להוציא את הנתונים החוצה. נושא האמינות של, או המיימנות, האינטגריטי של הדאטה, מדבר בעצם על אירוע שבו משבשים לכם את הנתונים. זה יכול להיות ששיבשו קבצים אצלכם, או את הנתונים שבהם, וזה יכול להיות גם שמישהו ישחית לכם את האתר, או אירועים מסוג כזה או אחר. בסוף הדרך לעשות את זה, היא עוברת באחד מהאמצעים הבאים, יכול להיות שיש לכם איזה ממשק החוצה לעולם, ממשק לעולם זה יכול להיות ממשק פיזי, חיבור דיסק-און-קי, ממשק החוצה לעולם זה יכול להיות שאתם פתוחים במה שנקרא פורט, באיזשהו שער פיזי, לוגי, שדרכו יכולים לגשת אליכם, באותו אופן שאנשים גולשים לאתר שלכם, באותו אופן שהטכנאי ניגש מרחוק לטפל לכם במדפסת, או בתקלות, או בכל מיני ממשקים אחרים שפתוחים למטרות לגיטימיות, רק שיכול להיות שהם לא מאובטחים. יכול להיות ששלחו לכם מייל עם קישור, עם קובץ זדוני, יכול להיות שניצלו הרשאות שלא כל כך הקפדתם עליהם, שהסיסמה היא קלה לניחוש, או שאולי בכלל אין סיסמה, או שהיא ברירת המחדל שקיבלתם את הציוד איתו, ואלו רק דוגמאות לדרכים די פשוטות שבהם בעצם הצד התוקף מנצל אותם בשביל להגיע למידע שלכם. אז מה אפשר לעשות? זה נשמע קצת מורכב, קשה, עכשיו אני מגיע לחלק הפרקטי שמה עושים. אז בעסקים קטנים, שזה למעשה רוב המשק, מעל 97% מהמשק הוא עסק קטן, זעיר, ועוד זה 2.5% זה בערך פחות מ-200-250 עובדים, באמת פחות מ-0.5% מהמשק הוא מעל 200 עובדים, אז רובכם זה עסק קטן או SMB כזה או אחר, ונשאלת השאלה מה אני יכול לעשות. אני גם מבין שברוב העסקים האלו אין איש אפילו מערכות מידע לא פעם, זה איזשהו איש IT, פנימי או חיצוני, ולכן אנחנו כותבים תוצרים כמערך הסייבר, שזה גוף שנמצא כחלק ממשרדי הממשלה השונים, ביחידות הסמך, כמו שיש משרד חינוך, משרד בריאות, רשות שוק ההון, רשות מים, ישנו גוף שנקרא מערך הסייבר הלאומי. הוא גוף לאומי שתכליתו בעצם לסייע למשק להיות מוגן יותר. המחלקה שאני נמצא בתוכה, שאני בעצם מוביל אותה, אחד מהתפקידים הבולדים שלה זה לכתוב עזרים עבורכם, לתת לכם כלים בעצם מעשיים איך להגן על אתר האינטרנט, איך להגן על המדפסות שלכם, איך להתגונן מפני עובד שרוצה להוציא מידע בכוונה או שלא בכוונה, שהוא שולח לעצמו את זה לג'ימייל, בחברי דיסק-און-קי, עושה כל מיני פעילויות, איך להתגונן מפני התקפות על הספקים שלכם, שינסו לעשות איזושהי פעילות לגיטימית או לא לגיטימית וכו'. אז עבור כל הדברים הללו בעצם פיתחנו אוסף של תוצרים. התוצרים האלו זמינים בחינם, בעברית, לשימושכם, באתר המערך. בשקף שנמצא פה במצגת יש קישור לכל דבר כזה, כך שאם לדוגמה אתם רואים פה הגנה על הנתב הביתי, זה אומר שיש סט של המלצות שככל הנראה רובן ככולן בחינם, ביתר המסמכים גם הרבה מאוד מההמלצות ניתנות ליישום באפס כסף או בהשקעה מאוד מאוד בסיסית, וזה יקפיץ את רמת ההגנה שלכם משמעותית. ההמלצה שלנו זה אחת לתקופה לבקש מאיש המחשוב שלכם, הפנימי או החיצוני, שיעבור על זה, יזכור וייתן לכם תוכנית עבודה. לצד כל המסמכים שאנחנו בעצם מציעים למשק ועושים עליהם הדרכות והכשרות וימי עיון, יש לנו מוקד שנקרא 119, מוקד הוא בעצם נקרא CERT, זה המינוח שלו, שזה בעצם מרכז פניות מול הציבור, כל אחד יכול מכל טלפון להתקשר 24/7, אם נתקפתם או אם אתם רוצים להיערך בצורה טובה יותר, ולקבל בעצם הכוונה נכונה מאיתנו איך לגשת לאירוע הזה שנקרא הגנת סייבר. יובל, אני ממש ממש מודה לך על המיקוד, היה פשוט בול, אנחנו מבינים שיש עוד הרבה מה לדבר, ואנחנו יכול להיות ש...
נזמין אותך עוד פעם, מכיוון שבאמת יש כאן דברים מאוד מקצועיים וחשובים ליותר, יכול להיות שנזמין לך עוד פעם להרחיב קצת יותר את הנושא של הסייבר, אני מאמין שאתה תסכים, יש לנו גם מרכז סייבר משלנו ואנחנו נחבר אותך. בגדול, השאלה המרכזית היא, האם, שוב, לפי אותה שאלה שהייתה לי קודם, האם בעל עסק יכול להגן על עצמו, או שהוא ממש צריך להגיע אליכם? אוקיי, אז בעל עסק לא צריך להגיע אלינו, הוא יכול באמצעות הרבה מאוד פתרונות שנמצאים, כבר בתוך המוצרים, כי כשיצרן מייצר מוצר, הוא דואג שהוא יהיה מובטח על פי רוב. לפעמים יש תקלות, באג במודע או שלא במודע, אבל אנחנו בעצם מנסים להנגיש למשק איך לעשות את זה בצורה טובה יותר מבלי להגיע אלינו. איך לנהל את מערכת ההפעלה שלכם, כי בתוך המערכת שיש לכם יש כנראה פיצ'רים של הבטחה, ואיך להשתמש טוב יותר בסיסמאות ובלוגים, ולהפעיל בעצם כלים שהרבה מהם נגישים בחינם, פשוט לא משתמשים בהם מחוסר ידע, מחוסר היכרות או מסיבות כאלו ואחרות. יובל, אני מאוד מאוד מודה לך, ואני חושב שזו המלצה מאוד מאוד חשובה שכולם צריכים לקחת בחשבון. תודה רבה, ואנחנו נעבור ברשותך למיטל. מיטל רביב היא בעצם דירקטורית, מובילת תחום הפינטק והחדשנות ב-KPMG ישראל. היא תדבר איתנו על פלטפורמה ניהול היקפי של משבר קורונה. מיטל, אנחנו איתך. אני רק אבדוק שיש לך באמת את קורו, סליחה, נתתי לך את ה... את תפתחי בבקשה רק את המיקרופון. יופי, מיטל שלך. כן. אהלן, שלום לכולם. רואים את המסך שלי גם? רואים את המסך, כן. אוקיי, אז צהריים טובים, אחרי צהריים טובים לכולם. אני אנסה לעמוד בזמנים, זאת הבעיה להיות בין האחרונים, כולם גוזלים מהזמן שלנו. היום אני אקח ככה את השבע דקות הקרובות להראות לכם קצת, לדבר קצת על המשכיות עסקית, ויותר על איך בעצם מה הצעדים עכשיו שצריך לעשות בשביל לצאת מהמשבר. כשאני אדגים לכם מה אנחנו עשינו פה, איך לקחנו את הפרקטיקות שלנו ב-KPMG, ובעצם יישמנו אותם על איזושהי פלטפורמה שאנחנו עובדים איתה. אז באמת בשתי מילים על מי אני ולמה אני פה, אני ב-KPMG במהלך השנה וחצי האחרונים, אני מתעסקת בטרנספורמציה דיגיטלית ובעצם ייעוץ על חדשנות כבר הרבה מאוד שנים. התפקיד האחרון שלי היה בעצם לנהל את כל ערוצי הדיגיטל של בנק לאומי, שבמסגרתו עברנו תהליך טרנספורמציה מאוד מאוד משמעותי. אני באה מהטכנולוגיה במקור ועברתי כברת דרך גם ברמה עסקית ואסטרטגיה דיגיטלית, ולמעשה בפירמה אני מנהלת את כל הפינטק והחדשנות בתוך הפירמה בישראל, שבמסגרתה גם הזדמנויות חדשות ובניית מודלים חדשים עסקיים. אז ככה ממש בשתי מילים, מה שכולכם כנראה כבר יודעים, מה שקורה לנו כרגע במשבר, המאפיינים המיוחדים של של המשבר הנוכחי זה עבודה מהבית, זה בעצם הפך להיות ממש נורמה חדשה. אנחנו צריכים לשמור על סביבת עבודה בטוחה, זאת אומרת שכל עסק שמעסיק עובדים, וגם אם אני עובדת מהבית, אז כמובן אני צריכה להיות אחראית לעצמי, אבל כל עסק שמעסיק עובדים צריך לדאוג לסביבה בטוחה, לנטר את המצב הבריאותי של העובדים בזמן אמת, לייצר מצב של עסקים כרגיל תחת חוסר ודאות. אנחנו בעצם נמצאים במשבר שרמת חוסר הוודאות היא מקסימלית, החל מהממשלות שלא כל כך יודעות מה לעשות ומה יהיה מחר, וכמובן שזה הולך ומשליך על כל שרשרת המזון. אז בעצם אנחנו נדרשים לתגובה מהירה, למקסימום גמישות, לעבודה אג'ילית, ולייצר איזשהו מערך תומך בכל הדבר הזה, כמובן לנהל סיכונים, במיוחד של ספקים שלנו. המצב פגע בכל השרשרת, וצריך להוודא שאנחנו באמת יודעים לנהל את הסיכונים גם של מי שנותן לנו שירות, ולתכנן איך אנחנו יוצאים מהמצב הזה, איך לא שולטים בעצם ביום של המחר, איזה צעדים אני צריך לעשות כדי לצאת מהמשבר. אני אראה לכם ממש ככה בדקה, KPMG העולמית מבצעת אחת לשבוע בעצם הערכת סיגנלים של כל מדינה, גם ישראל שם, והם בוחנים ארבע אספקטים שונים של החברה,
בחרתי להציג לכם את הנושא הסוציאלי והטכנולוגי, כי אני חושבת שזה יותר רלוונטי, יש גם כמובן פוליטי וכלכלי, אבל מה שחשוב פה זה לראות שבעצם את המצב לפני המשבר, את המצב אחרי המשבר, ואנחנו כבר רואים שינויים בהתנהגות ברמת הסושיאל שלנו, אם זה מעורבות חברתית, אם זה שיחות וידאו פנים משפחתיות, לעומת מה שהיה קודם, ואנחנו יכולים לראות ברמה טכנולוגית באמת העצה מאוד מאוד מהירה של, או מאוד משמעותית של שימוש בטכנולוגיות דיגיטליות, השקעה בתחומי ההלס, מה ששינה את תיעדופי ההשקעה, וכמובן מה שלפניי דיברו, הנושא של הסייבר, השימוש בטכנולוגיות הוא לכל המגזרים, ואנחנו ממש רואים שינוי, אפשר להגיד שיפט, של התיעדופים מבחינת התקציבים שמושקעים. כשמסתכלים על תגובה לתרחיש של מגפה, אז אנחנו ממפים שישה שלבים, כשכמובן כל הזיהוי של המצב שבו אנחנו נמצאים, אבל כרגע השלב שבו אנחנו נמצאים זה שלב של התגובה שלנו והריקאבר וההתאוששות. והמטרה בסופו של דבר היא לנהל את הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. שמה שאני אראה לכם זה בעצם פלטפורמה שמאוד מאוד קלה ומהירה ליישום, זה מה שאנחנו עשינו פה, לקחנו את הפרקטיקה שלנו, אנחנו חברת ייעוץ, יש פה אנשים שמתמחים בנושא של ניהול משבר וניהול המשכיות עסקית, ויצקנו אותה לתוך פלטפורמה דיגיטלית, על מנת שנוכל גם לעבוד באונליין, גם לאפשר עבודה מרחוק לכולם, ולעדכן סטטוסים ומצבים בזמן אמת. אפשר לראות שחילקנו את זה לארבעה חלקים מרכזיים, לנושא של רמת ההנהלה, IT וסייבר סקיוריטי, אופרשנס ו-HR והשפעה על הפיננסים, כשברמת ההנהלה בעצם אנחנו יכולים לראות אפשרויות לנהל את הצעדים המיידיים שאני צריכה לעשות במהלך המשבר הזה, איך זה משפיע לי על ההיבטים העסקיים שלי, מה הצעדים להתאוששות, אפשר לראות ספציפית למשל ניהול סטטוס של בריאות העובדים, מאיפה העובדים שלי הגיעו, מה המצב הבריאותי שלהם, האם הם חיוניים או לא חיוניים לעבודה היומיומית בתוך המשרד, האם יש להם מחליף עם משהו קורה, כל הנושא הזה בעצם מעודכן בזמן אמת, כולם מחוברים לפלטפורמה ומעדכנים את זה, ואני אגע רק בנושא של ניהול סיכונים, למרות שיש פה עוד הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות, אבל בעצם ניהול סיכוני ספקים הוא משהו מאוד מאוד משמעותי וחשוב, להתנהל איתו בתוך המשבר הזה, לדעת מה סוגי הסיכונים שאני מנהל, מה הסיכוי להתממשות הסיכון, מה הפוטנציאל, כמה יעלה לי בעצם לעשות מיטיגציה של הסיכון, אנחנו יכולים לראות את זה בתוך איזשהו מידע אגרגטיבי, שמראה לי איפה הצמיחה שלי בעסק הייתה לפני המשבר, מה קורה כרגע, אם אנחנו ממשיכים באותו דרך, ואיך אני עושה מיטיגציה של הסיכונים, כמה סיכונים יש לי בהיי ריסק, ואיך אני מטפלת בהם, וכמה יעלה לי לטפל בהם. אז בעצם הדבר הזה מאוד מאוד גמיש, אפשר לראות גם דשבורדים של וורקלואוד, העובדים שלי, מה המצב שלהם, כמה משימות יש להם בזמן נתון, לנהל את זה בצורה מאוד מאוד גמישה, והרעיון הוא לאפשר באמת בזמן אפס עבודה מהבית, מרחוק, ניהול ועדכון אוטומטי, או יותר נכון רציף של מידע, וכמובן איזשהו best practice של מה אני, גם עסק קטן, גם עסק גדול, איך זה ישפיע לי, איזה מענקים יש לי מהמדינה שאני יכול לנצל, מי אחראי על כל משימה, ובעצם לייצר איזשהו overview מאוד מאוד נוח לשימוש של כל החברה, בין אם זה אנשים בודדים או שיש שם יותר מבן אדם אחד או עשרות. אז זה הרעיון בגדול, אמרו לי שלא לחרוג מהזמנים, ואני מאוד מקווה שעמדתי בזה, כמובן שיש פה עוד הרבה מאוד מה לדבר, אבל זה כלי שאפשר לעשות בו שימוש מאוד מאוד מהיר, ואני חושבת שיש פה משהו שהוא יכול לעזור מאוד לעסקים קטנים כגדולים. מיטל? מדהים. קודם כל, מדהים הראייה היותר רחבה, ומדהים גם המיקוד של העסקים.
אני מבין שאנשים יכולים להיכנס לתוך אתר KPMG ולראות הרבה מאוד מהמידע שהם לעצמם, או לאיפה הם יכולים להגיע. אז יש, אני יכולה לעשות שייר, יש פה registration link שאפשר בעצם להירשם, יש גרסת ניסוי חינמית, אנחנו נותנים את זה בעצם היום כשירות לאנשים שעובדים איתנו, או שירות לכל מי שרוצה, להירשם דרך הלינק, לחודש הקרוב יש גרסת טרייל, ובעצם מקבלים את התוכן, ברגע שנרשמים, אנחנו עושים להם, אנחנו חולקים את התוכן יחד עם העסקים. אוקיי, אז אם תשלחי לנו את הלינק, נוכל לשלוח לכולם. מיטל, ממש ממש הרבה תודות. אני רק רוצה להגיד לכולם שמיטל היא חלק מפורום המנטורים לחדשנות של הלשכה לטכנולוגיית מידע, קבוצה שאנחנו עוד נכיר לכולם, קבוצה שיכולה לעזור להרבה מאוד מהעסקים. אנחנו לא גובים על זה כסף, אנחנו נותנים בוסט ראשון ואחר כך מפנים אתכם, עוד נדבר. מיטל, אני ממש תודה. ומכאן נעבור לאלדד. אלדד ניר, מנכ״ל בלוסום, האמת היא מוצר די מדהים, נחשפתי אליו, הוא ידבר איתנו על טרנספורמציה דיגיטלית לעסקים קטנים ובינוניים, להם אין מחלקת IT, אלדד חזר אלינו משיחה מברזיל, ועוד מעט כנראה הוא ילך לשיחה בקצה השני של העולם. אלדד, אנחנו איתך. טוב, שלום לכולם, שומעים אותי? כן. יופי. אז ככה, קודם כל נעים להכיר, אני קצת אדבר על טרנספורמציה דיגיטלית לעסקים קטנים ובינוניים. קודם כל, טרנספורמציה דיגיטלית, בגדול זה באמת מה שכתוב על המסך, אבל זה איך אנחנו מייצרים את העולם הדיגיטלי, את הדיגיטציה, לטובתנו, איך אנחנו יכולים להתקדם ולהיות יותר חזקים בשוק ומול הלקוחות. אתן לכם דוגמה קטנה, רואה החשבון שלי הייתה לו בעיה לשלוח את התלושי שכר באימייל, אמרת לו, אם זה לא קורה, אני עוזב אותך, אני עובר למישהו שכן יכול. וזו איזושהי דוגמה באמת קטנה ומינורית, אבל מאוד מאוד חשובה לכם כארגונים להבין, משהו באמת שולי וקטן. תראו, כאן לקחתי ורשמתי, לא יודע, כמה צרכים מחשוביים שיש לארגונים, באמת, יש הרבה הרבה מאוד צרכים לארגונים, אבל ושעובדים עם הרבה אפליקציות בארגונים, בייחוד בארגונים קטנים, יש הרבה הרבה בעיות שקשה לנו להתמודד איתם. אוקיי, גם אנחנו חברה של 15 איש, וגם לנו קשה להתמודד עם הבעיות שיש בריבוי אפליקציות. ועסק קטן, ואנחנו חברת מחשוב, זאת אומרת, בלוסום זה בית תוכנה, אנחנו חברת מחשוב, גם לנו יש בעיה בניהול כמות היישומים המחשוביים שאנחנו צריכים, ואנחנו, אין הרבה מומחים לכל מיני דברים, אנחנו מומחים בפיתוח תוכנה, לא בתחזוקת מערכות מחשב ועננים ודברים כאלה, כך שגם אנחנו כחברה טכנולוגית, מתקשים בניהול של הרבה מאוד מערכות מחשוב שאנחנו צריכים אותן בשביל השוטף של החברה שלנו. אבל יש לזה פתרון. מה הפתרון? יש בשוק מערכות שהן פלטפורמות. פלטפורמה נותנת הרבה הרבה מאוד אופציות לארגונים, הרבה מאוד יכולות שאפשר לעבוד ביכולות האלה, בצורה די קלה ופשוטה. עכשיו, לא כל מוצר עם הרבה יכולות, יש, הוא נקרא פלטפורמה, בשביל להיות פלטפורמה אתה צריך לא מעט יכולות ולא מעט פיצ'רים, יכולות התממשקות, יכולות הרחבה והקטנה בצורה מאוד מהירה, אבל יש עולם שלם של פלטפורמות שהם נותנים פתרון אדיר לארגונים הקטנים והבינוניים שאין להם מערכות מחלקות מחשוב. עכשיו, מה זה, איזה יתרונות יש לעבוד בפלטפורמה? אז היתרונות הגדולים ביותר שיש, ורשמתי אותם פה,
אבל זה יכול להיות אינטגרציה פנימית וחיצונית מובנית. זאת אומרת, אנחנו עכשיו בפלטפורמה מנהלים הרבה תהליכים בכלי אחד, אנחנו לא צריכים להתחיל לעשות תפר חוץ ומחץ בין מערכות שונות, שזה משהו ששובר הרבה מאוד מההטמעות של מערכות. ולפלטפורמה יש המון המון יתרונות, בדרך כלל כל העולם התשתיתי, התחזוקה של הענן, התחזוקה של האבטחת מידע, הכל שייך לפלטפורמה. כך שמבחינתכם יש פה יתרון, ואתם למעשה משתמשים בשירות מסוים, או בהרבה מאוד שירות שמחוברים ביחד. אבל יש גם חסרונות לפלטפורמה. ומה החסרונות? כמו שכתוב פה, אבל גם זה, אתם תלויים בספק בודד, הספק הזה יכול להיות אמזון, מיקרוסופט, גוגל, בלוסום או סיילספורס או כל מיני אחרים, אבל זה ספק בודד שאתם תלויים בו. ויש פחות גמישות, מן הסתם, יש פחות גמישות בפלטפורמה. היום הארגון באמת יכול לקבל את כל מה שהוא צריך במספר מועט של פלטפורמות ענניות, ובייחוד ארגון קטן ובינוני, הוא יכול לבחור לו כמה פלטפורמות שהוא משתמש בהן, ולמעשה לחסות את כל התהליכים שהוא צריך. אבל איזה קטע, אלמנט ההפתעה מאוד חשוב, גם ארגונים גדולים וארגוני ענק עוברים לצורת העבודה הזאת. ואם אני מסתכל פה על לקוחות שלנו, של בלוסום, שיש לנו פלטפורמה שמנהלת תהליכי ידע, למידה והדרכה, אז אם אתם מסתכלים על סודה סטרים, ושטראוס, ומשרד המשפטים, ורשות המיסים, ורמב״ם, ופדקס, כל הארגונים האלה זה ארגונים גדולים עם הרבה אלפי אנשים, שבוחרים להשתמש בפלטפורמות, כי בסופו של יום גם להם זה הרבה יותר יעיל, ולכל אחד מהגופים שהזכרתי יש מחלקות מחשוב, אם במקרה המועט עם עשרות אנשים, יש כאלה שיש להם גם מאות אנשים. אז אמרתי שאני אעמוד בזמנים, באמת אני צריך לרוץ תכף לפגישה עם מפיץ במקסיקו, אז תודה רבה ונעים. אלדד, רק שאלה אחת שנשאל, לאיזה גודל של עסקים המערכת הזאת מתאימה? המערכת שנותנת את כל הפתרון כמו שאמרת, האם רק לעסקים ממש ממש גדולים, בינוניים, אפילו קטנים, בערך? היום אני חושב שבעבר היית אומר לי, הייתי אומר לך, תשמע, אתה דבר איתי 250 עסקים צפונה, היום אנחנו כבר רואים גלישה של עסקים של בין 150 עד 150 איש מתחילים להבין שזה פשוט. שזה לא משהו שהוא גם לא יקר וגם קל, וגם חוסך להם בטווח הקצר והארוך, כך שבאמת היום עסקים מאזור של ה-50 איש, כבר זה מתחיל להיות מתאים להם. אנחנו, אוקיי, ראינו כבר עסקים ופחות אנשים שהולכים על מערכות כאלה, ואנחנו מאוד מאוד מודים לך, אלדד. אנחנו נמשיך הלאה ברשותכם, לאריאל. תודה רבה. תודה רבה לך. אריאל הוא CDO של חברת קונסיסט. הוא ידבר איתנו על שיטות אג'יליות, סמי אוטומטיות לניהול לקוחות בעסק הקטן. אריאל, שלך. תודה רבה, אז קודם כל ערב טוב לכולם, אז כמו שאלון קודם הציג אותי, אני אדבר היום על ניהול לקוחות אפקטיבי, בעידן הזה בכלל, בעידן הקורונה, ובכלל לאן בעצם עידן הקורונה דחף אותנו, תקופת הקורונה דחפה אותנו לערוצים והשירות הדיגיטלי. אז אנחנו נדבר היום על כמה וכמה נושאים, אני אנסה כמובן לתמצת כמה שניתן. שנייה. אתם רואים את המצגת? את המצגת, כן, פחות רואים אותך. האמת היא שתנסה לחדד את המצלמה או קצת תרחק או משהו עם התאורה ואז אוקיי. יותר טוב. אני אשתדל, טוב. אז באמת לפני כמה שנים התחיל כל העידן של ערוצי הדיגיטל, התקשורת הכתובה, אצל העסקים הגדולים, זה התחיל כמובן אצל הבנקים, אצל חברות הביטוח, ומה שאנחנו בעצם רואים בשנה האחרונה, שגם העסקים הקטנים והבינוניים מתחילים להיכנס לעולמות השירות הדיגיטלי, זאת אומרת שאנחנו כעסקים קטנים, בינוניים וגדולים כמובן, רוצים לתת שירות לקוחות, רוצים לתת מחירות, לעשות שירות ומחירה וגם תמיכה טכנית, בערוצים הדיגיטליים, שיש לזה כמובן הרבה מאוד יתרונות,
זאת אומרת, היום בעידן הדיגיטל, עובד אחד בעצם בארגון יכול לתת שירות למספר רב של לקוחות, ואני יכול כמובן לתת שירות מהיר, יעיל, וכמו שאנחנו רוצים כנותני שירות, לתת שירות בדיגיטל, זאת אומרת, לתת שירות דרך תקשורת כתובה, גם הלקוחות שלנו בעצם רוצים לקבל שירות דרך התקשורת הכתובה. הוואטסאפ נכנס לעולמנו לפני בערך 10 שנים, אני מדבר על הוואטסאפ הפרטי, כולנו היום מתכתבים, רצים איתו, עובדים איתו, זה הפך להיות כבר כלי עבודה של רובנו, ואפשר לראות בשנה האחרונה גם כניסה מאוד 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 חזקה של וואטסאפ ביזנס לעסקים הגדולים. יש בטלוויזיה לא מעט קמפיינים על חברות גדולות שנותנות השירות בעצם דרך הוואטסאפ, כי הבינו בעצם את הפוטנציאל הגדול בצמצום זמני ההמתנה, בטיפול ביותר פניות במקביל, בשיפור שביעות הרצון. לקוחות שעובדים היום עם וואטסאפ עסקי, חברות שעובדות היום עם וואטסאפ עסקי, מעידות על שיפור בשביעות רצון הלקוחות שלהם, ואין מה לעשות, עניין התדמית הוא דבר מאוד מאוד חשוב, ועסק שמחזיק היום וואטסאפ עסקי רשמי ומסודר, גם נתפס כעסק חדשני בעיני הלקוחות שלו, ואין ספק שזה פתרון אדיר. אז נדבר על ניהול לקוחות בעידן הדיגיטל, וואטסאפ עסקי ועל וואטסאפ API. אז זה כבר דיברנו קודם, ניתן לספק שירות ללקוחות באמצעים דיגיטליים. לקוחות, אני בתפיסה שלי כנותן שירות וכצרכן שירות, אני מאמין שכל חברה צריכה לתת שירות בפלטפורמות שנוחות לי לקבל אותם. זה יכול להיות על גבי וואטסאפ, וזה יכול להיות בפייסבוק, וזה יכול להיות באימייל, וזה יכול להיות בצ'אט באתר, ועוד הרבה מאוד דרכים. אז ניהול לקוחות בעזרת הערוצים הדיגיטליים, דיברנו על זה גם. אז אלה הפתרונות הדיגיטליים הנפוצים ביותר שקיימים, בעסקים קטנים ובינוניים. דרך אגב, אם אני מסתכל על התקופה הזו של הקורונה, יש לנו עלייה בערך ב-300% בכמות העסקים הקטנים שהתחילו להשתמש בעצם בערוצים הדיגיטליים כערוץ שירות ללקוחות שלהם, כי כולם יודעים שכפועל יוצא מהתקופה, אנחנו, אתרי מחירה מוכרים יותר, ויש להם יותר לקוחות, ומצד שני, כמות העובדים הולכת ומצטמצמת מסיבות כאלה ואחרות, אז באמת אנחנו יכולים לספק פה שירות מהיר ונוח ללקוח עם יחסית מעט משאבים. אז צ'אט באתר, פייסבוק, מסנג'ר, אימייל ומסרון אס-אמס, וכמובן וואטסאפ עסקי, אלו הערוצים הדיגיטליים שהיום מתחילים לתפוס תאוצה בעסקים קטנים. ההבדל בין וואטסאפ רגיל שיש לנו היום בנייד שלנו לבין וואטסאפ עסקי רשמי. אז קודם כל, וואטסאפ רגיל, אפשרות לעבוד רק עם נציג אחד של החברה על גבי מספר וואטסאפ אחד, שיש בזה חיסרון מאוד מאוד גדול. אז אנחנו היום באמצעות וואטסאפ עסקי, וואטסאפ דרך אגב לפני שנה פתחו את האופציה של וואטסאפ API, אז באמצעות וואטסאפ עסקי אחד אנחנו יכולים להשתמש במספר אחד לכל הארגון, וזה לא משנה דרך אגב אם יש לי 2 אנשים שנותנים שירות, 5 אנשים, 10 אנשים, יש לנו מוקדים שמחזיקים מספר אחד על מאות נציגים, אין הגבלה לכמות הנציגים שיכולים לעבוד על מספר אחד. כמובן, פרופיל עסקי מול וואטסאפ, יש לזה חשיבות מאוד גדולה בנראות ללקוח, כשלקוח פונה אליי, כשיש לי וואטסאפ רגיל, אז הוא רואה שזה בעצם וואטסאפ רגיל, כשהוא פונה בעסקי, הוא מקבל הודעה שזה וואטסאפ עסקי, שהמידע מוצפן ומאובטח ברמה טיפה יותר גבוהה. ניתן לחבר את המערכת הזו לבעצם את הוואטסאפ העסקי למערכות ארגוניות שלנו אחרות, אם מי מכם מחזיק מערכות CRM, מערכות ERP וכדומה, אפשר לחבר את זה גם למערכות האלה, וכמובן חיבור לפלטפורמות לאומני צ'אנל, לתקשורת רב ערוצית, שבעצם יאפשרו לנו עוד סל רחב של כלים על גבי הוואטסאפ. אז איך זה בעצם עובד? כאשר אני מחבר וואטסאפ עסקי, וואטסאפ API, או למערכות החברה, או בעצם למערכת אומני צ'אנל, כמו שאנחנו מציגים כאן, שזו מערכת שלנו, אז כל פנייה של לקוח בעצם נכנסת לי למערכת ניהול אחת, כאשר אני יכול באמת לנהל תור שלם על גבי הוואטסאפ. לדוגמה, אם פנו אליי, כמו שאני רואה כאן, 6-7 לקוחות בו זמנית, מי שנותן שירות בצד השני, בעסקים מסוימים קטנים זה יכול להיות בעל העסק או נציג החברה, הוא בעצם מקבל בצורה מסודרת למערכת ניהול את הפניות אחת אחרי השנייה, והוא יכול בעצם לטפל בהם במקביל. היתרון הגדול דרך אגב של וואטסאפ, וואטסאפ זה המתחרה היום הכי גדול
ברמת הזמינות שלו משיחות טלפון. גם מחקרים שעשו מראים שלקוחות מעדיפים לפנות בוואטסאפ על פני כל ערוצי הדיגיטל האחרים, למשל על פני אימייל. לקוח שפונה היום באימייל, מבחינתו זה לא ערוץ מיידי. אין לו תחושה או הרגשה שבצד השני יענו לו מיידי ומהר. אז הוא יעדיף להתקשר על פני אימייל. אם הוא ישלח אס-אמס, פחות או יותר התחושה היא זהה. אני אדבר רק על תחושות של לקוח. מבחינת לקוח, ברגע שארגון מחזיק וואטסאפ, הוא מרגיש שהשירות הוא יותר אישי וגם הוא אונליין, הוא זמין, מה שמאפשר לנו בעצם להוריד עומס משיחות הטלפון, וכל אחד צריך לשאול פה את עצמו איך הוא היה מעדיף לפנות לספק השירות שלו, האם הוא היה מעדיף לפנות אליו טלפונית, או היה מעדיף לפנות אליו בוואטסאפ, ואתם תראו שאחוזים גדולים מאיתנו מעדיפים היום לפנות ולקבל שירות על גבי הוואטסאפ, מכמה סיבות. אחד, זה מתועד לשני הצדדים, זאת אומרת גם לחברה זה מתועד, אבל גם לי כלקוח שפונה לחברה יש לי את התיעוד הזה. גם בזמינות שלו אני יכול בכל זמן ובכל מקום לשלוח הודעה ושירות הלקוחות ישיב לי, וכל הנושא של שיתוף המדיה, אני רוצה לשלוח תמונה לספק השירות שלי, אני רוצה לשלוח לו חשבונית ולשאול אותו מה זו השורה הלא ברורה, יש לי המון המון כלים להתנהל מול ספק השירות, ואנחנו כנותני השירות, זה גם נותן לנו המון דברים, היכולת הזו לראות ולקבל עיניים בצד השני באמצעות סרטוני וידאו ושיחות וידאו ותמונות, הוא כלי ענק וחזק ומנצח. אז ככה זה נראה. שיפנו אליך, שאלה ראשונה הייתה, האם גם אפשרי באייפון? כן, בוודאי. בעיקרון, אנחנו היום, המערכת עצמה, הפלטפורמה עצמה, אפשר לעבוד איתה בכל מחשב, אני אדבר מצד של נותן השירות. לקוח פונה אליי היום בוואטסאפ באיזה סוג מכשיר שיש לו, באפליקציה הרגילה לחלוטין של וואטסאפ. כמובן שוואטסאפ היום תומכת גם באייפון, גם באנדרואיד, אין שום בעיה, לקוח יכול לפנות אליי בכל ערוץ שנוח לו, ואני יכול לתת לו שירות מלא על גבי פלטפורמת האומיצ'אנל. האם זה וואטסאפ הרגיל או שאני צריך עוד תוסף מעבר לוואטסאפ החינמי שאנחנו מורידים? מצוין, יופי, שאלה מצוינת. אז אני מחלק את התשובה לשלושה חלקים. וואטסאפ בעצם יש שלושה שירותים שונים. יש את הוואטסאפ הרגיל שאנחנו מתקינים על הנייד שלנו, שזה וואטסאפ שהשימוש שלו הוא אישי גם לפי התקנון של וואטסאפ. יש לנו וואטסאפ, אפליקציה, אם תיכנסו לחנות האפליקציות, זה יכול להיות באנדרואיד וזה יכול להיות ב-iOS, יש וואטסאפ שנקרא וואטסאפ ביזנס, שזו אפליקציה קצת יותר רחבה, עם יכולות ניהול. כמו להגדיר את שם העסק, אבל אז אני עדיין יכול לנהל רק שיחה אחת, זאת אומרת רק בן אדם אחד יכול לתת שירות מהצד של החברה. הפתרון שאנחנו מדברים עליו הוא נקרא WhatsApp Business API, זה בעצם להשתמש בתשתית של WhatsApp כדי להרים מערכת כמו שאתם רואים כאן ברקע, שכמות הנציגים או נותני השירות בצד השני היא בלתי מוגבלת. מה זה אומר? זה אומר שאתם בעצם קונים את השירות הזה בתשלום חודשי, ומקבלים בעצם מערכת שלמה שמאפשרת לכם ניהול זמני המתנה, תשובות אוטומטיות ללקוחות, אפילו בוואטסאפ היום, מי שמכיר או לא, אפשר גם להחתים לקוחות על מסמכים. אז מי שהיום מנהל שירות דיגיטלי אצלו, הוא רוצה להקים שירות דיגיטלי אצלו, אני מניח שהוא גם רוצה להחתים לקוחות על מסמכים או על אישורים, ואפשר לבצע את זה על גבי הוואטסאפ. אין דבר שהוא יותר נוח מזה, כנה להתקן לקוחות לגבי משלוחים שצפויים להגיע אליהם, אפילו סקרי זוויות רצון מנהלים היום על וואטסאפ, אז לשאלתך אני אדייק את התשובה, כדי ליהנות מכל היכולות האלה, ניהול זמני המתנה וכל הדברים האלה, צריך להקים בעצם שירות כזה, שעולה כמה מאות שקלים בחודש, אבל יש לנו פה מערכת שלמה, שגם מנהלת לנו ומתעדת לנו, את כל הפניות של הלקוחות, גם אם יפנו לנו עוד שנה, שנתיים, יהיה לי את כל היסטוריית התכתובות שלנו. שלנו. דברים מדהים, אני מסתכל על הוואטסאפ, פתאום אחרת לגמרי, עושה שכל, וזה גם זמין ונוח. אני ממש ממש מודה לך, אני חושב שיש עוד שאלות שמתרבות, אולי אחר כך אנחנו נפנה אליך כדי לראות איך אפשר להתחבר. אני מאוד מאוד מודה לך, אריאל. בשמחה. הפרטים שלי כאן, מי שרוצה, אני בשמחה, גם במקומות של הייעוץ ולעזור, אם מישהו רוצה להתייעץ ודברים כאלה, בכיף גדול. תודה רבה לך. תודה על הזמן, תודה לכולם. מכאן אנחנו נעבור ברשותכם לעורך דין רן גזית, יושב ראש סלף רייטינג LLC, מובילת מהלך של הכללת השימוש בדירוג האשראי בארגז הכלים העסקי. הוא ידבר איתנו
על שיפור החוסן הפיננסי של העסק הקטן באמצעות דירוג אשראי. מאוד מאוד מעניין אליך, רן. כן, תודה. קודם כל שלום וערב טוב, זה קצת מסובך להיות האחרון, אבל אולי זה לטובה, אלון, שבחרת בי להיות האחרון, כי בסופו של דבר הכל זה כסף. וכל השירותים הנחמדים והכל מה שדיברנו זה בסופו של דבר, יש לו סלייד, תודה, זה הכל יש לו משמעות כספית, ואנחנו, אם עדנה דיברה קודם על חדשנות ופתיחת הראש לחדשנות, אנחנו מנסים להטמיע איזשהו שימוש חדש, שבאנו ואמרנו שדירוג אשראי בעצם יכול לעבוד כלי, אנחנו אומרים שיכול לעבוד כלי ובעצם לשפר את החוסן הפיננסי. אז אם קודם, לפני המשבר, צריך להסביר מה זה חוסן פיננסי, אז היום נדמה לי שמי שהמשבר התנהל עד היום רק בתזרים מזומנים, מבין מה המשמעות של חוסן פיננסי. אז בואו נעשה סדר ואני אלך ואני אעשה איזשהו drill down, מאיזשהו משהו יותר כללי ונגיע לעניין שלנו. אז מה זה בכלל אשראי או חוסן פיננסי, איך זה, איך בכלל, מה זה התנהלות על בסיס חוסן פיננסי ובכלל עורך דין וחוסן פיננסי, איך זה הולך ביחד. אז קודם כל, מה זה בכלל חוסן פיננסי? הרבה מדברים על זה, מירב דיברה על ניהול סיכונים, אחד מהסיכונים שמדברים עליהם זה סיכון פיננסי, אבל מה זה בכלל? אז חלק מאיתנו יודעים שמדובר על דירוג אשראי, ויודעים שיש דבר כזה, מה בדיוק עושים איתו, איך הוא נולד, מה המשמעויות שלו, אני לא בטוח, אנחנו כולם יודעים, בוודאי ובוודאי שאיך לייצר אותו. אז שתי מילים על רקע, ג'ון מודיס, אנחנו כולם מכירים את מודיס, סוכנות הדירוג הבינלאומית, ג'ון מודיס נולד ב-1868, אז הוא המציא את השיטה, אז הוא בעצם פיתח את הרעיון של השיטה, שהלך ועשו בה כל מיני שימושים, כאשר שוב החוסן הפיננסי הוא הדירוג, נועד בעצם לדבר על הסתברות לכשל. מה יהיה ההסתברות לכשל? כאשר עושים את זה בכל מיני אופנים, בין אם זה לאגרות חוב שיותר מוכר, ובין אם זה ברמה האישית, האם העסק הזה ישרוד? מה הסבירות? מי העסקים ישרדו את המשבר? ככל שלעסק היה דירוג יותר טוב, יש לו יותר סבירות שהוא ישרוד את המשבר. בתחילות שנות ה-2000, יש איגוד של כל הבנקים המרכזיים, שנקרא ביז או הבנק אינטרנשנל סטלמנט, שניסה לטען בין הבנקים כי יש השפעות על העולם הפיננסי בין מדינה למדינה, הקימו את הוועדה שנקראת ועדת באזל, במסגרת אותה ועדה הוכלו כללים שבאו ואומרים שכל לקוח, כל בנק שנותן אשראי צריך לדרג את הלקוח, ומפה בעצם חלה שינוי מהותי ובעצם זה מלווה אותנו, אנחנו כולנו מדורגים בין אם זה ברמה האישית, מה שיודעים בארץ קצת יותר לאחרונה על חוב לפי חוק מאגר נתוני אשראי, אמנם לא כולנו קיבלנו הביתה את הדירוג שלנו, אבל אנחנו מבינים שיש שם משהו, וזה משפיע על שיעור הריבית, זה משפיע על היקפי המסגרות שלנו, זה משפיע על המון המון דברים בעולם הפיננסי, יש לזה גם שימושים פחות נחמדים במדינות אחרות בעולם, וזה לאט לאט, אבל הופך להיות, זה חלק מאיתנו ואנחנו לא יכולים כך איך לטפל או לעשות second guess. ולכן ההשפעה היומיומית היא מדהימה. מה אני כעורך דין עושה בעניין? אז זה איזשהו סיפור משעשע שלפני כמה וכמה, לא מעט שנים, התבקשתי על ידי לקוח למכור בניין באסטוניה, ולבניין רצו מחיר שהתשואה לא התאימה, ואז באתי ללקוח ואמרתי לו בוא נמכור את הבניין פעמיים, פעם אחת נוציא אותו לבורסה, פעם שנייה נגייס חוב, ואחר כך נמכור את כל המערכת, ואז עשינו את התהליך של דירוג של אותו בניין, ידעתי מראש מה יהיה הדירוג, כי ממשלת אסטוניה דורגה, הייתה 80% מהדיירים בבניין, הדירוג שלה היה גבוה, והיה ברור מה יהיה הדירוג. זאת אומרת, בכל דירוג יש סולם, והסולם הזה אומר לנו איך ומה מתכוונים. וככה, כשאני ראיתי את התהליך אז, אמרתי, אם עושים את זה ככה, אין שום סיבה שזה לא יעלה, ולא יהיה איזשהו כלי שכולנו נוכל להשתמש בו. ואנחנו יכולים לעשות עם זה שימושים שתכף אני אדגים לכם, וגם איזשהו הצעות פרקטיות ל-here and now. אבל אם ברשותכם תעברו עוד סלייד אחד, שקופית אחת בבקשה. אז מה אפשר שקופית? יופי. אז בעצם איך העסק שלנו, איך אנחנו מסתכלים על העסק? מבחינה פיננסית, יש לנו, אם ניקח, חילקתי את זה, מחולק לחמש אופנים שונים, אם נסתכל על כוח האדם, אז כוח האדם יש לו שני הסתכלויות, כמובן המשכורות, אבל היום יש גם עניין של, ולכל מה שאני אומר עכשיו, יש תג מחיר, זאת אומרת, זה לא
רק עניין ניהולי, וגם למשכורות וגם לעניין של עבודה מרחוק. עבודה מרחוק, אז יש לה השלכות, שמענו על סייבר, אבל יש לה גם יתרונות מסוימים, שאם ידעו אנשים לקחת ולנצל אותם, יכול מאוד להיות שזה יחסוך להם בעלויות, כי אם אתה היום עלות של להחזיק עובד במשרד ושולחן וכל מה שמסביב היא מאוד יקרה, ולהחזיק לו מחשב בבית זה קצת יותר זול. אז זה עניין של, צריך להסתכל על זה ולחשוב איך יוצאים מהמשבר ומנצלים את מה שקרה במשבר, אולי לשיפור העלויות של העסק. נלך בכיוון השעון ונגיע לעניין של שווקים ומחירות. בעניין הזה אנחנו צריכים להשתכלל בנושא של פיקוח על המחירה, בין אם זה שווקים קיימים או בין אם זה שווקים חדשים, כמו שלמשל עדנה דיברה, ושדיברה על הזדמנויות, ואנחנו גם צריכים לחשוב, יש על מדיניות מחירות. מדיניות מחירות יכולה ללכת בשני אופנים, אחד זה מצד אחד מצד המחיר, שאם נוריד את המחיר כדי להביא יותר הכנסות פנימה, ומהצד השני זה גם אשראי, כי יכול מאוד להיות שאפשר להגדיל את האשראי, כנגד ולתת ללקוחות לקנות באשראי, ובלבד שאנחנו מפקחים על סיכון האשראי, זאת אומרת שאנחנו לוקחים, נותנים למישהו אשראי, שלא נמצא את עצמנו עם שוקת שבורה, שבעצם מימנו משהו שאנחנו יכולים לעמוד בו. הנושא הבא זה תכנון דינמי, שוב, איזשהו, יש לזה השלכות כספיות, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לעשות שינוי, אז אם את ההרצאה הזאת הכנתי כאשר ישבנו כולנו מסוגרים, והיום ואתמול בערב הפכנו להיות שוק כמעט פתוח, אז שוב צריך לראות איך אנחנו צריך להיות להכין כלים של להזיז דינמי. אני מגיע לתחומים שיותר קרובים אליי, נושא של הון חוזר. בעניין של ההון חוזר צריך לנסות לגדר, או בעצם איך, לא, איך לגדול, לשמור, לא לגדול, מבחינה של סיכוני האשראי, כאשר בסיכוני האשראי, צריך לקחת שני סיכונים. אחד, זה כמובן הסיכונים של הלקוחות. נתת אשראי לקוחות, איך אתה רוצה לראות את הכסף, וגם צריך לנהל את הגבייה. אבל גם, גם הספקים, כי אם מחר ספק שלי לא מתפקד ולא לא מייצר לי את הסחורה, או לא מביא לי את הסחורה, אני בשביל לעמוד בהתחייבות שלי, צריך לקנות את זה ביותר יקר. זאת אומרת, יש מקום וחשוב לעקוב אחרי המצב הפיננסי, גם של הספקים וגם של הלקוחות. הנושא האחרון, שאני אראה בחצי, לפני שאני אעבור לקצת טיפים ורעיונות, הנושא של, של נזילות ומזומן. שוב, יש נכסים נזילים, צריך לדאוג שיהיה בכסף בקופה, ולא אם אנחנו פקדונות כאלה ואחרים ומושקעים באגרות חור, או מושקעים בבורסה, אנחנו קצת בבעיה, וצריך לראות איך להופכים את הנכסים הנזילים, או את הנכסים מה שנקרא הפיננסים, נכסים נזילים. ועכשיו עוד נקייה אחת, ואני אעבור לכמה, לפני שאני אעבור לדירוג, ואיך עובדים עם דירוג, אני אעבור לכמה טיפים שקשורים לעניין, אם אפשר לתת לחיצה על השקף, עוד לחיצה אחת. יופי. אז בואו אני אדבר, אני אקח את שלושת הנושאים, בהון החוזר. אז בהון החוזר ובניהול, מה שרצוי לעשות וכדאי לעשות זה לבדוק את, ולבדוק, ולדעת איך אתה מדורג. למה זה חשוב לדעת איך אתה מדורג לעסק? כי נושא הדירוג יכול לשפר לך, ואתה יכול להיות לך בסיס או מנוף לדיון עם ספקי האשראי שלך, זאת אומרת, הגדלת מסגרות פעם אחת, והפעם השנייה זה שיעורי הריבית. אז ככל שתדע מה הדירוג שלך, או איך לשפר אותו, ככל שתשפר את הדירוג שלך, אותו בעל עסק יש לו אפשרות להגדיל את מקורות המימון שלו. בקטע של נזילות וניהול מזומן, אז כמו שאמרתי קודם, צריך לראות איך אנחנו בעצם עושים מעקב על מצב הלקוחות, הדירוג שלהם, ויש גם מעבר לעניין של הדעת של הכוח שלי הוא במדורג בדירוג כזה או אחר, אפשר גם לגדר את הסיכון. יש היום, כבר לא מהיום, יש הרבה מאוד זמן, כמו פקטורינג, ויש כל מיני אמצעים אשר דואגים או ביטוח אשראי, שיכולים לדאוג בעלות יחסית קטנה, ככל שהלקוח הוא יותר מסוכן, ולפחות לתת לך איזשהו ביטחון שהכסף יגיע. בדיקת הסיכון, תכף נדבר עליה, על עלויות וכאלה, היא לפחות לעשות את זה מרמה מסוימת של לקוחות, או מכאלה שמשפיעים מספיק על תזמון מזומנים. הדבר הזה יאפשר לך גם, יאפשר למי שעושה את זה, יאפשר איזשהו כלי במסע ומתן מול הבנק. אם בבנק הזה יש לך צ'קים לגבייה, או יש לך חובות פתוחים, בטל וכל הלקוחות שלכם לקוחות טובים, או הכסף שאתה אמור לקבל לקוחות טובים, אתה צריך לבנק, אמור לתת לך, או לדרג את אותם לקוחות, או לקחת אותם בתור ביטחונות אחרים, מאשר אם הוא לא יודע, או שהוא שופט לפי איך שהוא רוצה לשפוט, ואז כמובן
כולנו מכירים את התוצאה. בנושא של שווקים ומחירות, אז שוב, כמו שהתחלתי להגיד קודם, אפשר על הגדלה או הקטנה של אשראים, בהתאם לדירוג הלקוח, וכאשר מבדים את הדירוג שלהם. אם אפשר לעבור לשקף הבא, אז אני כמובן אתן כמה עצות, מעבר לעצות המעשיות, ויש כמובן היום תוכניות למיניהם, שאני לא אגדיל עליהם את הדיבור, יש חלק מהתוכניות שבעיניי הן מסוכנות ביותר, כי הם יפתרו את הבעיה היום ויצרו בעיה עתידית. איך בודקים דירוג ואיך בכלל מתעסקים בדירוג? אז יש, כמובן יש את הסוכנויות, יש הידועות או הקיימות, זה דן ברצת ו-BDI, יש, היו קולות שגם מנחה רוצה להיכנס לשוק, אני לא יודע עד כמה שהם באמת נכנסו, ויש כמובן את המומחים, האלטרנטיבה שאתה מדבר עליה, האלטרנטיבה שלנו, כל אלה יש להם עלויות מן הסתם, ועלויות לא פשוטות. אנחנו פיתחנו מערכת שבעצם יש לה פרופילים שונים בהתאם לרמת ההבנה והידע של המשתמש בו, גם למשתמשים חסרי ידע כלכלי הם יכולים להשתמש במערכת. המערכת היא פשוטה, האינטרפייס מאוד פשוט, כמו שאתם רואים זה הדוח הבסיסי, הוא נותן איזשהו חיווי דירוג כללי, ולפי הסקאלה אתם יכולים לראות שמשל הדוגמה הזאת הוא טריפל בי, אז הוא פחות או יותר סביר, מתחת לזה מתחילה להיות בעיה, מעל זה כמובן יותר טוב. השקף הזה באפליקציה עצמה, יש פופ-אפ או סלדות עם הסברים על כל אחד, במה לעשות ואיך לעשות, ואפשר לעשות את תרחישים של שינוי, אם אני אשנה פרמטר כזה או אחר, מה יקרה ואיך יקרה. אם אפשר להעביר עוד שקף אחד, במסגרת הלימוד, אם אפשר להעביר שקף בבקשה, במסגרת הלימוד אנחנו נותנים אפשרות גם להשוות, זאת אומרת, אם אני עסק פרטי ואני יודע שבאותו סיגמנט שאני נמצא, נמצא גם מישהו אחר, וזה חברה ציבורית, אני יכול להוריד, להכניס את הנתונים של החברה הציבורית, ובעצם אני יכול לדעת איך אני מול אותה חברה ציבורית, זה משנה שאותי פעמיים, א' לשפר את עצמי, וב' מן הסתם למסע ומתן מול הבנק. האפשרות השלישית, אם אפשר עוד שקף אחד, זה כבר יותר מתוחכם, זה לאנשים בעלי רקע כלכלי, אפשר להעביר שקף בבקשה? ופה יש מערכת שנותנת, משלבת את שניהם, זאת אומרת גם אינפורמציה אוטומטית של מה ששלנו, וגם את האינפורמציה האיכותנית שבו עושה איש מקצוע ולפי פרמטרים שונים, ואז אפשר, אלון כבר עלה לאוויר, ואפשר לעלות לשקף האחרון של בעצם איך אפשר להשיג אותנו וכו'. אם אפשר לעלות השקף הבא, אז את כל הפרטים שלנו. והאמת היא שזה מאוד חשוב, מכיוון שתראה, יש כאן אלמנט או כלי מאוד מאוד מרכזי, כלי קריטי, אבל אני קצת חושב שבעלי עסקים קטנים, יש להם זמן להתעסק עם זה, הם ממש צריכים עזרה, הם צריכים תמיכה, איך הם יכולים לקבל את התמיכה, לקחת את הכלי הזה ולעמוד מול הבנקים, ועכשיו לא ולהגיד, אוקיי, תנו לי, אנחנו יודעים שהבנקים לא כך קלים היום. בוודאי שהם לא קלים, הם לא קלים אף פעם, הם לא יהיו קלים, גם חלק זה מובן בגלל מגבלות כאלה ואחרות, וחלק כי סיבות אחרות שאני אשמח פעם לדבר עליהן, זו שיחה יותר ארוכה. הכלי הוא כלי אינטראקטיבי לכל הדיוט, זאת אומרת, לא צריך לדעת שום דבר. אתה יכול להפעיל אותו בצורה אוטומטית, אני פשוט, באתר שלנו מן הסתם יש סרטון, לצערי עדיין רק באנגלית, אנחנו באוויר לא הרבה זמן, אנחנו בנק בלתי, זאת אומרת, לא משמעותי בארץ ישראל, אבל משמעותי במקומות אחרים, רויאל בנק אוף סקוטלנד, שהוא בנק גדול מאוד, קיבל אותנו לתוכנית האקסלרטור, אם הוא חשב שיש משהו מה שאנחנו עושים. הבנקים בארץ אמרו לי, מה שאתה עושה, ואתה נותן לנו את כלי הדירוג, אתה רוצה, את כלי הדירוג זה האסנס של הביזנס שלנו, אנחנו לא ניתן לך לגיטימציה עד שלא נותן לנו ברירה, ואני חושב שבסוף המהפכה תבוא מלמטה, ואנחנו בעצם, אז כן, כרגע יגידו לך, זה לא נכון, אבל עצם העובדה שעסק קטן יודע ויוכל לבוא לבנק ולהגיד, אני מדורג A, למה הדירוג שלך אצלי? הבנק לא כל כך ירצה לתת לו, ואחר כך לא תהיה לו ברירה, ובפעם השלישית הוא יבין שאין לו ברירה, וילמדו, אנחנו כולנו היינו בצבא, וחלקנו ידענו לנווט, וחלקנו ידענו קצת פחות לנווט, אבל כולנו מנווטים מצוין עם הווייז. תשמע, קודם כל, אני פונה כאן לכל המאזינים, חבר'ה, תשתמשו בזה, נדמה לי שזה באמת צריך לבוא מלמטה. רן, אני מאוד מאוד מודה לך,
אנחנו יכול להיות שאנחנו ננצל את ההזדמנות ואולי נעשה משהו קצת יותר לעומק בעניין הפיננסי. כן. בינתיים, לכל החבר'ה, לכל המאזינים שהיו יחד איתנו, קודם כל אנחנו מאוד מודים לכם שהייתם כאן, אנחנו מקווים מאוד שקיבלתם כאן טיפ אחרי טיפ, גם בתקשורת, גם בניהול, גם בניהול האשראים, גם בדיגיטל, סייבר, בתפיסה של הצמיחה האישית והעסקית, עם מציאת הזדמנויות. אנחנו נשמח מאוד אם תשלחו אלינו שאלות, נשמח לדבר איתכם, לשוחח איתכם, אני מאוד מודה לכם שהייתם כאן. אני רוצה להודות לך, אלון, א', על ריכוז הוובינר המרתק הזה, ועל ההנחיה המצוינת, ועל הובלת המרכז המצוינות שלנו, שימשיך לעלות ולפרוח בתחום החדשנות. תודה, אלון. תודה רבה. להתראות לכולם. להתראות.